ביום שישי הקרוב תתקיים הפגנה בבילעין לציון תשע שנים למאבק נגד גדר ההפרדה. ב-20 בפברואר עלו הדחפורים על התוואי המתוכנן של הגדר, החלו בעקירת עצי הזית ובהפקעת אדמות התושבים. באותו יום נערכה בכפר ההפגנה הראשונה נגד הגדר. מאז הפך בילעין מכפר אנונימי הידוע למטה מעט, לסמל בינלאומי של התנגדות עממית לכיבוש ולגדר ההפרדה. פרטים והסעות להפגנה בדף הפייסבוק של אנרכיסטים נגד הגדר וביום שבת, הפגנה בכיכר הבימה בתל אביב נגד השר"פ, שירותי רפואה פרטיים, ונגד הפרטת מערכת הבריאות. המפגינים ידרשו משרת הבריאות יעל גרמן להחזיר את מערכת הבריאות לציבור המטופלים, ולהביאה לכדי מערכת שוויונית וסולידרית. אחד במרץ, יום שבת, שבע בערב, בכיכר הבימה בתל אביב.